משתמש במים קרים, עושה חשמל. אנחנו פה עם מוטי במספרת טוקיו בראשון לציון. מוטי, ספר לנו ככה קצת על המספרה שלך. כן, כמובן, יש לי מספרה לעיצוב שיער לנשים, גברים. המספרה משלבת את כל עבודות הגוונים, כל גווני הבלונד למיניהם, בליאז', אומברה, כל הטכניקות החדשות ביותר. יש לכם החלקות אורגניות, החלקות טיפולי קרטין למיניהם. יש לנו את סדרת המוצרים שלנו שהם שמפו במסכה ללא מלחים. מוטי, למה לדעתך יש לך לקוחות חוזרים? לקוחות אוהבים את האווירה אצלנו במספרה, אווירה נעימה, מאוד שמחה, רגעים של קטעי הומור שאנחנו מעבירים וקטעי מקצוענות של שילוב במקצוע שענף 30 שנה אני כמעצב שיער נותן לך, ולכן אני חושב שאנחנו רואים בחזרה את הלקוחות שלנו. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, אתם מוזמנים, עין הקורא 13, ראשון לציון. מספרת טוקיו, עין הקורא 13, ראשון לציון.